אז רד, אחר. בשוויץ, בשוויץ, עלק ניטרלי, שמענו עליך. אוי, קשה, אה, קשה בעבודה, מה שנקרא. קשה, קשה מאוד, ניטרלי, וגם אני מחכה לחולצה אחת של פלוטי. מקווה שנשאר להשתמש. אנחנו נדבר, תכף נעשו כתה רוצה. דבר איתנו, תן לנו כמה דשים וכמה ברכות לחיילי צה"ל. יאללה, כמובן. שי דנה, אתם יודעים, אנחנו התחלנו בתוכנית לפני מספר שבועות, סוג של תחרות כישרונות צעירים של החיילים, שמאז שהראינו חייל אחד שר את יממה של שמעון בוסקילה, מאז אלפי חיילים המשיכו לשלוח לנו את הסרטונים שלהם, ואני רוצה שתכירו את אלעדר, הוא גם לוחם צה"ל, והשבוע באמצע עמדת השמירה הוא הקדיש את השיר "הטלף עיוור" למשפחתו. בואו נראה את השיר המרגש הזה ואת הביצוע העוד יותר מרגש הזה. איזה שיר אתה רוצה? אתה לב עיוור. יאללה. אני אתה לב עיוור. צועק את חיי עם החושך. אני אשם עיוור. אני נרקומן של דוסטר. אני כותב בלילה שיר ומנקה ממני עצם שנגמר לי האוויר. אני בוכה לבד ברחם. תקשיב, גם לוחם וגם זה, מה אני אגיד לך? אני שרופה על החיילים שלנו, זה מה שיש לי להגיד לך. נרקומן של טוסטר, לגמרי.